נוסעים לחול, מתכננים, חולמים, אז טוסו לי מהעיניים. הפודקאסט של דורון, המלווה אתכם בכל עניין הקשור לנסיעה שלכם והרבה יותר. שלום לכם חברים יקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט טוסו לי מהעיניים. אז את ההקדמות כבר עשינו, ואנחנו פה כדי ללמוד ולפתוח ספרייה דיגיטלית לאנשים שנוסעים לחול. זאת המטרה שלנו, ואם אתם רוצים שאנחנו נעשה את זה ונצליח, לא נשאר לכם הרבה. להיכנס, להקשיב, לדרג ולשתף. ואז נוכל לעשות, ואנחנו מקווים שתאהבו את מה שאנחנו עושים, ואנחנו הולכים לצלול. איתנו היום, מה אני אגיד? אושייה, וואו, מישהו שהיה לי קשה מאוד להביא, מהסיבה מאוד פשוטה, גילי, כי אתה כמעט לא בארץ. איזה כיף. גם כשאני בארץ, אני מטייל בארץ, אני מדריך בארץ, וגם אז, וכשאני לא מדריך בארץ, אני יושב ומכין את ההדרכות, אז אני עוקב. שתדע שאני מטייל לא רק במרחב, אלא גם בזמן. זה נפלא. כן, ראיתי כמה דברים שעשית. מה זה כמה? אני עוקב אחריך באדיקות גדולה. הטיולים בספרות, הוא מרטיט אותי לפחות כמו הטיול בשטח. כמעט. זה תענוג גדול. אז אנחנו ניתן רקע קצר. מי שנמצא איתי היום, בכבוד רב, דוקטור גילי חסקין, אחד ממדריכי הטיולים, בעיניי אחד ממדריכי הטיולים הטובים בעולם, אתה מותר לך להסמיק, זה בסדר, נולדת בכפר בילו, כתוב לי, בשנת 1957, ויש לך תואר ראשון בלימודי ארץ ישראל ממכללת בית ברל, אגב, הבת הקטנה שלי למדה בבית ברל, לא במכללה, אבל הדבר המעניין יותר, יש לך תואר דוקטור, באוניברסיטת חיפה, כשאת עבודת הדוקטורט עשית על נושא תואר הנשק, ובחנת לעומק את המיתוס, האתוס והמציאות של תואר הנשק, מראשית ההתיישבות הציונית ועד קום המדינה. אין ברירה, אני חייב לקרוא את זה, זה לא משהו שאני יכול... כן, תדע לך שלמרות שמה שנתן לי יותר השכלה כללית ויותר כלי לטיולים, זה דווקא ה-BA'ים. חוץ מבית ברל, עשיתי גם BA בארכיאולוגיה וב-BA כללי באוניברסיטת חיפה, ואחר כך סוציולוגיה, כן, הדברים האלה מאוד מאוד עזרו לי. נדבקים אנשים שלא בצדק למילה תואר הנשק. הם שואלים איך נשק יכול להיות טהור. אבל זה כל סמיכות שנפרק אותה היא בעייתית. מה זה בית ספר, בית של ספר? המילה שטבע ברל כצנלסון, תואר הנשק, התכוון לזה שהידיים שאוחזות בנשק, יהיו ידיים טהורות, שהנשק יהיה נשק מגן. כמי שאמר ג'ימי המפורסם במשלט בבית שמש, מחברים מספרים על ג'ימי, אמר נשק שנמצא בידיים מוסריות הוא נשק רב עוצמה. כלומר, הכוונה היא שאם אתה צריך להרוג, זה צריך להיות בשביל להגנה. נשמע, אני יודע, מאוד מאוד אקטואלי. נשמע היום, מאוד אקטואלי, בימים שממש זה היום, ממש כאילו היום, אתמול היום מחר, אחרי האמירה של יאיר גולן לגבי מה שהוא אמר, אני חושב שהניסוח היה רע מאוד, ולא ניכנס פה לפוליטיקה. אבל תמיד אנחנו נתבלים לניסוח, שמסיים לנו מראה, אנחנו אוהבים לניסוח, אבל בואו, זה לא המנדט שלנו, רגע, אני אשמח לבוא איתך לשיחה בנושא הזה. זה יכול להיות מצוין. אגב, עוד דבר, אני בכוונה, כדי לא להיקלל לצמתים האלה, הגבלתי את עצמי עד הקמת המדינה. כלומר, עסקתי בכל הנושאים, גם לא היו מאשרים לי בחוג להיסטוריה, ואני חולם כשאני אגמור את הטיולים אולי, שיהיה יותר זמן, להשלים את המחקר עד 1950, כלומר, עד סוף מלחמת הקוממיות, ושנה אחר כך לראות מה קורה אחרי שהיינו למדינה. אבל באנו לדבר על חול, ולא על תואר הנשק, וזה פשוט קפץ לי לעיניים, אז אני יכול רק לספר שעברת ב-2005 הרפתקה לא שגרתית, והאמת שהסיפור הראשון שלנו, כשאני דיברתי איתך לראשונה, קפץ לי הסיפור הזה, גילוי נאות, אתה מבוטח שלי, אני מלווה אותך בכל העולם, כבר לא מעט שנים, איך התחלנו, זה סיפור בפני עצמו, רק על זה אפשר לעשות פרק בפודקאסט, ונעצרת בהודו, היית עצור במשך משהו כמו 20 יום, ממש בבית מעצר, ועוד 3 חודשים במעצר בית, אני זוכר שסיפרת לי, כשמצאו קלי הישן בתרמיל שלך, וזה ממש העלה אותך לכותרות למשך תקופה ארוכה, אני זוכר שהיו ממש מעקבים בעיתונות, נכון. איפה גילי חסקין, מה קורה עם גילי חסקין, מה קורה עם גילי חסקין? בהחלט, אנשים כמו רפי רשף האחרים עשו עבודה מצוינת, אבל אני חייב להגיד לך משהו על זה. אם אתה נתקלת בשם זאביק רז, זאביק רז היה נער בקיבוץ גבע, ובכיתה י"ב הוא נסע עם טרקטור ללמוד לבגרות עם כמה חבר'ה בעין חרוד, מישהי מהכיתה מעין חרוד. בדרך חזרה הוא גילה שאין לו אורות. כשהוא חזר,
הוא ראה מולו מסעית, הוא נבהל, הוא הזיז את הטרקטור, וליד בית הספר התהפך עם הטרקטור. לא קרה לו כלום, אבל כל בית הספר למחרת הוא רואה את הפדיחה. טוב, פדיחה בכיתה י"ב. עברו שנים, הוא התגייס לצה"ל, עשה קורס טייס, עלה בסולם הפיקוד, נהיה מפקד טייסת, פיקד על מבצע אופרה להפצצת הכור האטומי בעיראק, היה מפקד הבית ספר לטיסה, ואז כמה שנים אחר כך הוא נמצא במסיבה בעמק, ושני גברים מסתכלים על אישה נאה שרוקדת, ושואלים, מי זה האישה הזאת שרוקדת כל כך יפה? אומרים, אשתו של זאביק רז. מי זה זאביק רז? ההוא שהתהפך עם הטרקטור. למה אני נדרש לדבר הזה? לא שהאירוע הזה לא היה משמעותי, אבל אני היום ציינתי באפריל 48 שנות הדרכה. אתה מבין, אני עשיתי 3 תארים ראשונים, תואר שני, תואר שלישי, הדרכתי בכל העולם טיולים, החל מקמפינגים, דרך נופשים, דרך טרקים, דרך טיולי תרבות, כתבתי ספר על הודו, כתבתי עבודת מחקר, יש לי אתר אינטרנט ענק, אבל בסופו של דבר אתם מגיעים בהודו. מה שהיה, הכי חשוב זה הודו, כן. אז זה כן, אני מכיר את זה מקרוב, אתה יודע, והדבר האחרון שרציתי להגיד, שאני דיברתי עם לא מעט מטיילים שלך, שאומרים לטייל איתך זאת חוויה אחרת, זאת אומרת, מישהו אמר לי, אם תגיד מחר לגילי, אני רוצה לטייל בלא יודע איפה, באיזשהו ביצות בבורונדי, או השד יודע איפה, תוך יומיים גילי יביא לך את ההדרכה הטובה ביותר, כאילו הוא חי שם. אני לא תוך יומיים, אבל אני אשקיע הרבה, אבל פה אני חייב אולי קצת להוריד מהתשבחות, אני אביא לו את ההדרכה הטובה, תן לי. אבל זה יהיה בהרבה עבודה, זה לא יהיה ביומיים, זה יהיה בהרבה, אני חייב לומר, אני הייתי יכול, היה לי נורא הפיתוי להציג את עצמי כגאון, מסתכל, הכל הרבה עבודה קשה, הרבה עבודה, גם תראה, דברים שאני כותב באתר, זה הרבה עבודה. היה לנו מנהל דגול, מנהל בית ספר דגול, ובכלל לנו כמה מורים מופת להשראה, קראו לו דודיק פור, אחר כך הוא היה מנהל האגף לחינוך התיישבותי, הוא היה אישיות, הוא נערץ היה על התלמידים, על ההורים ועל המורים, והוא אמר פעם משפט, הצלחה בחיים זה 10% כישרון ו90% עבודה. אתם יותר מדי סומכים על 10%. אתה יודע, אמרו את זה על קריסטיאנו רונלדו, אבל אנחנו לא, אתה יודע, אנחנו מדברים כבר 8 דקות, ועוד לא הגענו לחול, אז בוא נדבר. אתה מראיין, כן. האמת היא מה זה אני מראיין? אני צריך לגרום שיהיה לך הכי נעים ונוח בעולם. האמת היא שכשדיברתי איתך לראשונה, אמרתי לך, גילי, אני רוצה לעשות פודקאסט שמספר על הזוהר הצפוני. ואז הייתה שתיקה בצד השני, ואמרת לי, הזוהר הצפוני זה חלק מהתרבות התיירותית, אולי בכל העולם, שלקחת איזושהי חוויה, איזשהו נושא, ולעשות לו over glorification, אם צריך להגיד את זה ככה. אז השאלה היא באמת, כשדיברנו חצי מילה על הזוהר הצפוני, הבנתי שאתה אומר, אנשים מגיעים ומחכים לחוויה הזאת, שהיא חוויה של לילה אחד או 2 לילות או מעט מאוד, ולפעמים זה גם לא קורה. אז אני רוצה לשאול אותך, כשאנחנו מדברים על זה, אם לא הזוהר הצפוני, שם באזור, מה כן הדליק אותך? בוא נגיד איזה מילה אחת להוריד. קודם כל, הזוהר הצפוני הוא דבר מאוד מרשים. כלומר, לעמוד, בפרט אם אתה נופל בלילה, בדרך כלל אתה רואה את האורות ירוקים בשמיים, זה מרהיב. פעם אחת בחיי, נסעתי לטרומסו בנורווגיה, לטיול במיוחד לזוהר הצפוני. לא עשינו שום דבר אחר, היינו 4 ימים בטרומסו, כל לילה. לקחו אותנו בג'יפ, איזו חתיכת נסיעה, נסענו למקום, ובלילה, באחד הלילות, בלילה השלישי, ראינו את השמיים באור אדום וסגול, זה היה של פעם בחיים. אבל בשביל זה, היינו 4 לילות שנסענו בקור, נטסתי עד לטרומסו, להגיד לך, אני מנסה לומר שבלי להוריד מהחוויה של הדבר הזה, זה דוגמה ל-overrated לדעתי, כלומר גם כולם נוסעים, כולם מדברים, גם בטיול ללפלנד זה הפך להיות כאילו הדבר העיקרי, ואפילו בלפלנד שהיא לא מקום מסעיר מבחינה נופית, יש כל כך הרבה נושאים מרשימים וחשובים לדבר עליהם, לדבר בכלל על צפון נורווגיה, אז לדבר על הסאמים, מה שאומרים בטעות לפים, לדבר על הנואידים, מה שאומרים בטעות שמנים, על הטופים, על התרבות שלהם, מאיפה הם הגיעו. הסיפור הזה של פינלנד עצמה, שזו מדינה שעברה כמה מלחמות תוך פחות מכמה עשרות שנים, מלחמת אזרחים עקובה מדם. אחרי כמה שנים מלחמת החורף כנגד הרוסים, אחר כך מלחמה יחד עם הגרמנים כנגד הרוסים, ואחר כך מלחמה נגד הגרמנים, הכל,
סיפור. הסיפור של פינלנד עצמה, שהוא סיפור מעניין, הם הגיעו באיזה מדינה נחשלת, כשאני עבדתי בנורווגיה, בתוך כדי צבירת שאספתי כסף לטיול בין ארצות הברית לבין דרום אמריקה, אז הפינים נחשבו לעלובים, באמת, לעובדים השחורים, והיום זה אומה עם הישגים בלתי רגילים, החל בשיטות החינוך ועד לנוקה אפשר לדבר המון. אבל אם אני כבר עוזר באזור כולו, אנחנו נמצאים, אתה יודע, עם כל הכבוד לפינלנד, ויש כבוד, היא נמצאת בשוליים של שכנה אטרקטיבית פי כמה, וזה נורווגיה, שגם שם אפשר לראות את האזור הצפוני, ואני לא אומר, תראה, אני לא אומר שהטיול הוא לא טיול יפה, אבל אם אתה אומר, אני בטוח אסע פעמיים לנורווגיה, אז סע פעם אחת לראות את האזור הצפוני, או לסעות את החורף, לראות את השלג, שזה טיול בעיקר של אטרקציות, אתה יודע, זה כיף נורא בכלבים רתומים למזחלות, למרות שלא היה שם אף פעם, זה כמו לעשות בארץ טיולי אלפקות, כן, זה אותו דבר. לעשות שם אופנועי שלג, זה כן קשור, אבל זה בעיקר ספורט. אם אתה לא מדבר על ספארי של כמה ימים, אז עושים יום אחד, חוויה זה אטרקציה של לנסוע בשוברת קרח, זה לא, זה בעיקר אטרקציות, אני לא מזלזל בזה, אבל יש דברים שבעיניי באזור שווים עוד יותר. למשל נורווגיה, ונורווגיה זה מקום, תראה, שתי הבעיות, פינלנד, אין לה הרבה מבחינה תיירותית, עכשיו כמה אנשים שנסעו איתי פעם בסתיו, נורווגיה, הם התחילו בהלסינקי, טסנו לצפון, ונסענו 3 ימים דרך האגמים של צפון פינלנד, הם הסכלו אותי עכשיו, כי היה שם צבעים מופלאים של שלכת והשתקפות, אבל בגדול זה ארץ גבעתית, מהצבעים אנחנו מתרגשים במיוחד, כמו שאנחנו מתרגשים במיוחד מהשלג, הרבה אנשים לא מבינים על מה העניין, חברים שלי שעושים קרוס קאנטרי בשוויץ, פחות מתפעלים מהשלג והמזחלות, כן? אבל נורווגיה היא מקום שהרבה שנים הוא עוצר את נשימתי. אני הגעתי לנורווגיה פעם ראשונה, כשהייתי באותו טיול אחרי, הייתי כמעט שנה בצפון אמריקה, וכסף הוא משאב, הוא אחד המשאבים שנגמרים, כן? וכשהוא נגמר... גם החיים, דרך כלל. החיים גם נגמרים, הנפט נגמר, העצים, המשאב היחידי אומרים שלא נגמר לעולם, זה הטמטום שהוא תמיד עולה. אבל אם אנחנו נמשיך, אני הגעתי לשם כדי לעבוד, חיפשנו, היה לנו כתובת של עבודה בבית חרושת שהפיקו דגים, שהגענו לשם, מכיוון שדיברתי איתו, הוא היה עצבני קצת על ישראלים, מדוע? כי הוא שלח ל15 איש מכתב, שהתקשרו אליו קולקט, התקשרו אליו קרוב ל80, כן, הוא התעצבן, אבל הוא אמר שרק אחד מאיתנו יבוא, אני מצאתי עבודה במקום אחר, בקיצור, עבדתי שם 1.5 חודשים, שזו הייתה חוויה בלתי רגילה, כלומר, לעבוד במקום שיש בו אור כמעט כל הזמן, אור בלילה, לראות את סירות הדייגים, לראות אגב, בהתחלה רציתי לעבוד על ספינה, שאז אתה גם מתחלק בשלל, אבל ביום שהגעתי היה הרבה שלל, כי 2 לא הגיעו, 2 מהדייגים נשארו בים, ויתרתי. ואחרי שסיימנו את העבודה המרתקת, כולל לחיות במקום עם עוד 600 צעירים נורווגים, ולא תמיד הייתי בן 68, כן? אז אני הייתי בן 23, אז היו עוד אפשרויות שאין אותם היום. כן, אתה אומר, זה עובר עם הגיל. זה עובר עם הגיל, כן, כן, אמרתי לבנים שלי, אחרי טרק לפני כמה שנים, 8 שנים כמעט כבר, עשינו טרק אראונד מון בלאן, אז אמרתי להם, חבר'ה, להיות בין 60 זה נפלא, אבל להיות בין 24 יותר טוב. נחזור בחופן הטיול, תיינו, וגיליתי פתאום את נורווגיה, בעיניי זה אחת הארצות היפות בעולם, עוצמתית בצורה בלתי רגילה, יותר מזה, אני הולך פה להסתכן ולומר אם צריך להשוות בינה לבין ניו זילנד, ניו זילנד יותר מגוונת, אין ספק, אבל אם נדבר על נוף של פיורדים, קרחונים, הרים, נורווגיה לוקחת בגדול, הפיורדים שם הכי יפים בעולם, לדעתי יותר יפים מאלה של צ'ילה, ויותר יפים מאלה של אלסקה, ומדובר על ארץ עוצמתית, על רמה גבוהה, רמה של סלעים עתיקים, רמת יוטנהיימן, עם סלעי גרנית קצת מחוקים, לא מחודדים כמו האלפים, אבל הם נשברים על ידי שברים גדולים, ועמקים קרחונים מופלאים, ואחר כך הנסיעה נאמר, טיול קונבנציונלי, שהוא מתחיל, קודם כל הוא מתחיל באוסלו, ואוסלו אני חייב לומר לך, קרו 2 דברים, א', הדברים הטובים, כשאני הייתי בן 23 וגם בן 25, אמרתי מה זה אוסלו, עיר על הסעול הפיורדים, ועם הזמן, יחד עם השערות הלבנות, אתה קצת מרחיב את היריעה,
ולומד עוד דברים, וגם נורווגיה התפתחה, ואוסלו הפכה לסצנה אומנותית בלתי רגילה, עם החל ממוזיאון של מונק, ומוזיאון חדש לאומנות, ומוזיאון קטור, מוזיאון תחת כיפת השמיים של אומנות סביבתית, ארכיטקטורה בלתי רגילה, כלומר אוסלו, דווקא פארק ויגלנד, אותו פארק, הוא פארק פרוגנר, שמוקדש לאמן ויגלנד, הוא בעיניי מרשים בעיקר בגלל המסה הגדולה של הפסלים, הוא הרי לא ברניני, כן, אבל יפה, הכל יפה, כלומר אוסלו, מוזיאונים בלתי רגילים, יש שם, מעבר למוזיאון של מונק, ומוזיאון האומנות שהזכרתי, יש שם את חצי האי בגדוי, ויש שם את מוזיאון הכפר, זה מוזיאון קטור, מה שאומרים אצלנו מוזיאון פתוח בטעות, כי הוא לא פתוח, הוא סגור, אבל עם בתים פתוחים, עם בתים אמיתיים מרחבי נורווגיה, עם נערות שעובדות שם, או אנשים בלבוש מסורתי, עכשיו לא עובדים עליך, לא אומרים לך, תשמע, אתה באמת באת לכפר, אבל לראות את הדבר הזה, זה יהיה מאוד יפה, אתה גם מקבל הרבה מידע, מקצועי, זה עשוי מקצועי, אתה הולך לראות את מוזיאון הספינה הוויקינגית, זה דבר מפליא, הסיפור של הוויקינגים, הוא הסיפור של, הוא לא רק הסיפור של נורווגיה, הוא הסיפור של כל אירופה, הם מוטטו את הקיסרות של קרל הגדול, הם הכתיבו את ההיסטוריה, הם השפיעו על ההיסטוריה, גם של צרפת, נורמנדי זה אנשי הצפון, ויליאם הכובש באנגליה זה מצאצאי ויקינגים, הנורמנים ששלטו בסיציליה, הם היו שכירי חרב בצבא ביזנטיון, כלומר הם השפיעו בין המאה השמינית למאה ה-12, הם עיצבו את ההיסטוריה של אירופה. עכשיו ההיסטוריון הערבי אבן פדלן מתאר אותם כאנשים מטונפים ומסריחים, יכול להיות שגם זה נכון, אבל אגב שושלת רוס, שהקימה, היא שושלת ויקינגית, רוסיה זה ממנה, אז אנחנו הולכים לראות את הסיפור הזה, אנחנו רואים את המפרצים, ויק זה מפרץ, אנשי המפרץ, אגב ויקינגים יותר מה שהאנשים היו יותר, הם היו יותר מעמד חברתי, כשמתרגים את התנ"ך לנורווגית, אז כל פעם שיש פושטים, אז אומרים שוויקינגים התפשטו על מקום מסוים. אבל לראות את התרבות החומרית, לראות מה הם עשו, ללמוד, ובכלל בנורווגיה יש גם מקום אחר, אלעד פלאם, מוזיאון ויקינגי, שבהתחלה כפר ויקינגי, אתה אומר, יעבדו עליי באיזשהו משהו תיירותי כזה ממוסחר, אבל אתה רואה אמנם מדריכים מתחפשים לוויקינגים, אבל מעבירים מידע טוב. אני יצאתי מאוסלו, הדרך מאוסלו לברגן, בדרך כלל לוקחת, החיד הראשון 4 שעות, הוא קצת מישורי משעמם, מגיעים אחר כך לאזור יילו, שזה רמת הרדנגרווידה, עם אפשרויות הליכה בלתי רגילות, זה המקה של המטיילים. אגב, באוגוסט כבר אתה רואה אגמים קפואים, יוני-יולי אתה רואה עשרות אנשים מחפשים זהב, כבר מסתכלים ומגדירים צמחים, יש לי חבר שיש לו שם בקתה, רק לבוא ולטייל שם ברגל. אני חייב לעצור אותך, אני באמת חייב, אני יושב ואני נדהם. כל כך הרבה שנים, שאתה עושה ואתה מטייל, והיית במקומות שאני לא אדע גם בעוד 10 שנים לבטא את השם שלהם, ועדיין ההתלהבות הזאת, אתה מדבר, אני מסתכל עליך, אנחנו נפגשנו מעט מאוד, יש להגיד, אנחנו מדברים הרבה, אבל נפגשנו מעט מאוד, אני רואה את העיניים נוצצות, כאילו אתה מדבר על זה בהתלהבות, כאילו אתה מדבר על ילד שנולד לך לפני 2 דקות. זכיתי להיות במקצוע, לאחוז במקצוע, שלמרות המחירים הכבדים שיש לו, זכיתי לשלב את העבודה, את התחביב והעבודה ביחד. כשאני בחופשה, אני מטייל, אני עושה מה שאני עושה בעבודה. תראה, אני עכשיו הייתי בטיול ליוון. יוון, פלופונז, לא, אני לא מדבר איתך לא פפואה-ניו-גיני, ולא נמיביה, ולא גרינלנד, פלופונז. ואני הייתי מהופנט מהמפגש עם התרבות של יוון העתיקה, מהמפרצים, מהכפרים, מהדייגים, מהארכיאולוגיה, מההיסטוריה. תראה, זו עבודה שאתה חייב לעשות אותה עם תשוקה. אתה חייב לעשות אותה עם תשוקה. כשאני עבדתי בתור נער, או בחור צעיר אחרי צבא, והלכתי עם אבא שלי לעבוד בפרדס, ואני אגיד לך סוד שאל תגלה לאף אחד, אני לא הייתי חקלאי גדול. ואבא שלי אחרי מותו, אני יכול להגיד שגם הוא לא היה לדעתי, הוא היה מאוד נפגע אם הייתי אומר לו, אז אם לא היה לי חשק לעבוד, אז הייתי כותב 2 מכלי פרי ולא 3. אבל אם אתה הולך לעבוד בעבודה הזו, ואין לך חוץ מהידע וההכנה, איזושהי תשוקה לא מתאים. זה פשוט לא מתאים. אני חזרתי לפני כן מאוזבקיסטן, שוב, אני לא, ואני חייב להתלהב. כמובן שיש כאן גם את הגורם של, אני חייב לומר, הרבה מדריכים אומרים שהערכות מושלם בלי המטיילים. אני אוהב את זה עם המטיילים, לא רק ואני אוהב בגלל המטיילים, כי בזכות, כן? בזכות המטיילים, יש את האינטראקציה עם המטיילים, ואתה, המטיילים והיד ביחד,
יוצרים משהו נוסף. הרי אומרים, הפתגם הישן אומר שהשלם הוא יותר רק מסך הכל מרכיביו, ואני אומר, מי שהרבה פעמים עושה לי את החוויה זה המטיילים, זה הקשר המטיילים, אני מודה להם על ההזדמנות, לא רק להתפרנס, אלא לעבור את החוויה. אבל אם אנחנו חוזרים לנורווגיה, אני מנסה אפילו לקחת, אין לך זמן. אתה אומר לי, גילי, יש לי 5 ימים, 6 ימים בנורווגיה, זהו. אני אומר, אל תרוץ, סע מאוסלו לברגן, תעבור בדרך לאט, תעבור במסלולים, במפלים הנפלאים. אתה מגיע אחר כך לאייד פיורד ולפיורדים הנהדרים, לכפרים, אתה יכול בין אוסלו לברגן לעשות טיול של שבוע, סטו. כשברגן היא עיר, היא לא מעניינת כמו אוסלו, אבל היא הרבה יותר יפה. תמיד אני אומר שהיא קצת יפה וטיפשה. כשאתה אומר יפה, בוא תגדיר לי מה. אני עשיתי לפני די הרבה שנים טיול ברוסיה. הייתי במוסקבה ויצאתי עם מצב רוח נוראי, ואז עברתי לסן פטרסבורג. זה לא אותה פלנטה בכלל, זה צבע, זה מפלים, זה אנשים שמחים, זה כאילו לא באותו מקום. כשאתה אומר יפה, בוא תסביר לי למה אתה מתכוון. אז קודם כל קשה להסכים, כי כשאתה אמרת מוסקבה, אני כמעט התכווצתי, כי אני חושב שמוסקבה היא מהממת ביופייה. הכל שאלה, אני מסכים איתך. זה אחד המקומות היפים, המוזיאונים הנפלאים. אני השתגעתי ממוסקבה, אני אפילו לא בטוח שאני אוהב את סנט פטרסבורג יותר, אולי בגלל הקשר להיסטוריה הרוסית. יש שם 3 ערים בעיניי מדהימות, זה ברוסיה, זה מוסקבה, זה קייב, לפני שתתקן אותי, ותגיד לי שגיאו באוקראינה, קייב זה הבירה הראשונה של רוסיה. קייב בעיניי לא פוליטית, היסטורית, קייב זה רוסיה. לא פוליטית, היסטורית זה כזה רוסיה. שהיא מדהימה ביופייה, וכמובן סנט פטרסבורג, אין מה לדבר. אז קח את אוסלו היא לא סנט פטרסבורג, והיא גם לא מוסקבה, היא עיר נחמדה לשפת הפיורד, בית עירייה יפה עם ציורים יפים, רחוב קרליון ההדור, מוזיאונים, היא מאוד מעניינת, היא לא וואו, זה לא ונציה, זה לא גוביו, כן? זה לא, אבל ברגן, יש לה הרבה פחות תכנים למוסקבה, סליחה, מאוסלו, הרבה פחות תכנים לאוסלו, ברגן הסטינג שלה, המיקום שלה, ברגן יושבת על חצאי איים, על פיורדים, ועל השרשרות איים, שהקרחונים יצרו, המיקום שלה, המפלים שמסביב, התצפיות, היא פשוט מהפנטת, ללכת מסביב, לראות דווקא הרוב יש שם הכי מתויר שם, זה רוב הברייגן, שהוא שייך לסוחרים האנזיאטים, הגרמנים, מהמאה ה-14. אז יותר מעניין מבחינה היסטורית, בסדר רוב. אבל ללכת בעיר, כולל, אתה יודע, אני לא צמחונים במדינה הזה, חלק מזה זה מה שהיה פעם שוק דגים, והיום הוא לא שוק דגים, אבל דוכנים של מסעדות של מעדנים, אין אוכל רחוב, לא תוכנית חיסכון, נורווגיה זה לא תוכנית חיסכון. בכל אופן, זו עיר שוב, אפילו הבית של גריג, שפעם אתה יודע, אמרתי, מה לראות הבית של גריג? למה אני היום בעד? א', זה אפשרות לדבר על גריג, על המלחין הלאומי, זה של חינת פרגינט. זה אחרת, אתה יודע, זה אחרת לספר עליו ולהיות בבית. 2 לפעמים יש קונצרטים, אתה בא בזמן. 3 המיקום שלו, ידע איפה לחיות. הנוף, זה בסך הכל עוד ביקור מעניין. בסך הכל, אתה יודע, לפעמים, אז זה, אבל שוב, ועדיין, הקטע האמיתי של נורווגיה זה הנוף. אתה כאן צריך ללכת ולהחליט, אתה בהתלבטות מאוד קשה, האם אני הולך נוסע לדרום, לראות את פרוקסטולן, לראות את סוק המטיב, ולראות את לשון הטרול, או כל מיני דברים כאלה, אבל ללכת דרומה זה רק למטיילי רגל הרדקור. כלומר, יש שם למשל לשון הטרול, זה הליכה קשה. סוק המטיב זה גם הליכה. למטיילים היותר קלאסיים, אלה שרוצים ללכת ברגל, הייתי אומר, תיסעו לכיוון אודה שבדרום, ושם תתחרעו ברגל על המפלים, על המצוקות, וזה הליכות, זה טיפוסים, זה להרגיש את הברכיים, תשמע, זה... אם אנחנו הולכים על משהו יותר קונבנציונלי, הייתי אומר, ללכת צפונה, טיפה לחזור מזרחה לכיוון ווס, או לצפון המזרחה, לא בדיוק לחזור,
בוא נאמר, הוא מקום נחמד, אני מצאתי גם בפעם האחרונה שהייתי שם קניון ירוק, קניון נהדר, שהתחתר בתוך טוף שהתקשה, אבל אתה יודע, ומשם לעלות צפונה, וכל יום הוא שומט לסת, כל יום הוא שומט לסת, אני הייתי שם בדרך במקום בחוות סלמונים, שכל השנה היא מקום משעמם, אבל כשהייתי ביוני ראינו את הסלמונים קופצים על הסולם, דווקא פיורד המפורסם, סוגנה פיורד, שהוא הפיורד השני בגודלו בעולם, 183 קילומטר, הוא עצמו גדול מדי בשביל להרשים, אבל כל השלוחות שלו, כל הזרועות שלו הן מאוד מאוד מרשימות. הן מופלאות בעניין הזה, כן? אני חייב לעצור אותך. לא כי אפשר לשבת פה ולדבר. אז כמה עוד יש לי? אנחנו הכי קצרים בזמן שיכולים להיות. אז בוא תן לנו עוד מקום אחד, כי תכף יש 3 דברים שאני צריך. יש מקום אחד, תראה, אני יכול לתאר לך את הפיורדים המופלאים, אבל יש מקום אחד או 2 מקומות בנורווגיה, א', הצפון הולנגסווג, הכיף הצפוני, שמש חצות שוב, זה קצת overrated, אבל באמת להיות שם, לראות את המצוק, ולראות איך השמש מגיעה כמעט למים, ועולה שוב. אבל הדבר הכי מרשים, הכי מלהיב, הכי מפעים, יהיה לופוטן. יהיה לופוטן זה מקום, אני גם לפעמים אני מייעץ לאנשים, ותכנית תוכניות, היה זה בן אדם שהצעתי לו להתחיל מצפון, ולהיות ביהיה לופוטן 3 ימים ולהמשיך הלאה. הוא אמר לי, הוא כתב לי, עם כל הכבוד לעיון שלך, תודה רבה, אני זורק את כל, אני נשאר בלופוטן. כי אתה יכול לקבל את כל נורווגיה בלופוטן, צוקים גרנית, מתרממים מהמים, כמו חומה בצורה. הפיורד הכי יפה בנורווגיה, טרול פיורד, הוא בלופוטן, עכשיו אתה גם מספר את סיפור הטרולים, שהתחילו כשדים מפחידים, והיום הפכו להיות ילדים, דמויות ידידותיות, כן? הטרולים זה אגב סיפור נפלא, אני שולח אותך לגאון לאה גולדברג, שתרגמה את פרגינט, אגב מנורווגית, לא מאנגלית, והיא מתארת גם את הטרולים גם כמושא אימה, וגם כמושא לתשוקה מינית, וגם כמושא לפרא, וגם לאה גולדברג ותשוקה מינית לא כל כך מסתדר לי, אבל בסדר. מאוד מסתדר, היא יודעת, יותר מזה, התלמיד שלה, אברהם בן יצחק, כתב את אחת השורות היפות ביותר בשירה העברית. דבר מדהים, אשרי הזורעים, ולא יקצורו, כי הרחיקו נדוד. קח את המשפט לאן שאתה רוצה, לאה גולדברג מלווה אותי יחד עם איבסן, בטיולים בנורווגיה, גם מהסופר ביורנסן, שאיבסן אולי פעם נעשה שיחה על הסופרים והמשוררים של נורווגיה, שזו שיחה בפני עצמה, אבל אני רוצה בלופוטן, אז זה סיפור של נוף, זה סיפור של כפרי דייגים יפהפיים, שאגב זה מעניין איך זה התחיל, פעם היו מגיעים, זה סיפור של נדידה, בפברואר מגיעים הדגים, דגי הקוד מים ברנץ, והם דגים כל כך טיפשים, אתה לא צריך אפילו פיתיון לדוג אותם, הבעיה שבסוף זה יוצא בקלה, מה שלא תעשה, בסוף זה בקלה, זה לא לוקוס, כן, אל תבנה על זה, כן, אז זה גם לא סנאפר, זה בקלה, ולראות מה שקרה שהמלך, מכיוון שהם היו ישנים בחודש פברואר, מרס, בסירות, המלך קריסטיאן ציווה להקים שם כפרים, ואלה הפכו להיות כפרים ציוריים בצורה בלתי רגילה, יש שם עיונים שכל אחד מרשים, מושבות של פאפינים, אי בשם רוס וויירו, 2 איים, שנראים כמו שילוב של נורווגיה והאיים הקריביים, ביחד, מקסים, מרשים, מפעים ביותר. אני עוצר אותך, כי אני לא יודע להחליט עבור המאזינים והצופים שלנו, האם הם זכו באוצר מטורף, כי הפצצת פה בכמויות, או שהם מסכנים, כי הם צריכים לשמוע את הפודקאסט הזה שוב ושוב ושוב, אז אני... שלח אותם לאתר שלי, החומר כתוב שם גם. אז אני בהחלט מפנה אותם לאתר שלך, ובתיאור הפרק יהיה גם הפניה לאתר שלך, וגם לכל הכישורים בקוף שקשורים אליך, ואני חייב לצאת מפה מהשמחה, למשהו שאנחנו מחויבים כלפי החברים שלנו, שעוזרים לנו לממן את הפודקאסט הזה, ואנחנו עוברים לכמה קטנות על ביטוח נסיעות. כמה קטנות על ביטוח נסיעות. בחסות הראל, חברה לביטוח. כי אולי יש לכם ביטוח נסיעות, אבל אין לכם הראל. והיום, לצורך העניין, סיפור. יום אחד, סיפרתי לך אותו לפני שעלינו להקלטה, אחד מהמבוטחים שלי נסע להודו. טיפס על איזשהו הר, אפילו לא הר, איזושהי גבעה, נפל, ושבר את האצבע. איזו? את הזרת. מכיוון שהוא לא שמח על הרפואה בהודו, הוא החליט שהוא חוזר לארץ, העלה את עצמו על מטוס, חזר לארץ,
תבע את חברת הביטוח, וראה איזה פלא, נדחתה תביעתו. וכאן אני נותן את הטיפ שלי לנושא הביטוח. והרי אנחנו נפגשנו בעקבות הביטוח בסופו של דבר, וקשרנו, איך אמרת לי, אני פה כי עזרת לי בזמנו, ואני בא כדי שתהיה מרוצה, כדי שתהיה מאושר. אז אתה תבוא עוד כדי שאני אהיה מאושר, אין לך ברירה, אני חושב שאהבת. לגמרי. כשאתם עושים כל דבר שהוא, דברו קודם כל עם הסוכן, כי אני לא רואה איך עושים ביטוח ללא סוכן, אני חושב אני רוצה בעניין הזה להקליט את השני גרוש שלי, אני לא איש ביטוח, וגם אלה אומרות להיות, אני מאמין בקשר האישי. עכשיו, אם אתה עושה את הקשר דרך האינטרנט, דרך הישראכר, דרך הזה, דרך ביטוח, עונה לך איזה מספר, איזה פקיד, את צריכים את הסוכן שאתה מכיר, ואני אגיד יותר מזה. אם אתם בדרך כלל, חברת הביטוח, הביטוח הישיר, הישראכרט, כולם, ואני לא אומר שום דבר נגדם, יטפלו לכם היטב בכל המקרים הקונבנציונליים. נפצעת, חלית, יש ביטוח, תקבל את הכסף. הבעיה היא מה קורה כשהדברים הם לא בדיוק, שלא בדיוק, וכאן צריך מישהו שיצג אותך מול חברת הביטוח. כן? זה, לכן, אתה צריך את סוכן הביטוח בשביל הדברים הלא ברורים. לא יכולתי לתאר את זה יותר טוב, רק אציין שכשעושים דבר כזה וחוזרים לארץ, צריכים לא רק לקבל את הסכמתה של חברת הביטוח, צריכים לקבל את אישורה של חברת הביטוח. האיש שילם כמה אלפי דולרים טובים, כי הוא הזדרז לחזור לארץ כדי לעשות גבס על הזרת. שימו לב, גם במקרים מורכבים יותר, דברו עם חברת הביטוח, יש קווים, דברו עם סוכן הביטוח, ומי כמוך יודע, לשמחתנו, פעם אחת ויחידה, אבל עוד פיצ'פקס קטנים כאלה בדרך. כמה קטנות על ביטוח נסיעות. בחסות הראל, חברה לביטוח. כי אולי יש לכם ביטוח נסיעות, אבל אין לכם הראל. ואני רוצה לקחת אותך לשאלה האחרונה, שהיא שאלה אחידה של כל המתארחים שלי. אם הייתי אומר לך, לקחת את עצמך ל-72 שעות, בלי אינטרנט, בלי טלפון, בלי קשר לעולם, בלי שום דבר, 72 שעות בלבד. לאן היית נוסע? אם זה היה יותר, לא, 72 שעות. השאלה היא שאלה אחידה. טורקיה, המקום שאני חייב, אחד המקומות הכי אוהבים עליי בעולם, בוא נעזוב את מה שקורה כרגע. יותר ספציפי? איפה שתזרוק אותי בטורקיה, יש לי איזה פטיש לטורקיה, החיבור של ההיסטוריה, של האוכל, של האנשים, של הגיאוגרפיה, של הנופים, זה מקום שאני... שוב, אני ארגיש נפלא גם באיטליה, כן? אני התלבטתי, ראית שעצרתי בין טורקיה לבין איטליה, אבל זה מקום, אני הדרכתי בטורקיה באמת למעלה מ-30 פעם, ועדיין בחופשות הייתי נוסע לטורקיה. אם עכשיו ארדואן היה יותר שפוי, הייתי גם עכשיו בורח לכמה ימים לטורקיה. יש תחרות קשה בין הלא שפוי בעולם, כן, בכלל, כן. בכל מיני מדינות הכוונה, כן, אנחנו לא מדברים פה שום דבר פוליטי. תראה מה זה גילי. נפגשנו בקורונה בעצם, הגעת לפה ותכננו חצי שעה לדבר על כל מיני נושאים, בסוף הגענו לנורווגיה, סיימנו בטורקיה, וקודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה, זה לא מובן מאליו שהגעת, בטח בלוח הזמנים העמוס שלך, אני מאוד מאוד מעריך את זה, למדתי המון, ואני ארצה שתבוא שוב, ופה אנחנו נסכם, תכף מילה אחת לסיכום, אז בוא סכם לאן אנחנו הולכים, לאן אנחנו נוסעים, מה היעד הלהיט הבא? אני אגיד לך, אני נוסע בעוד כמה ימים, בעוד 10 ימים, אני נוסע למלאווי וזמביה, לאפריקה המרכזית, ואתה יודע מה, אני אבוא הנה, בוא לספר לך, אני אבוא פעם... בוא, אתה תרים את המתג, נפתחת פה הדלת, הכל בסדר. סגרנו. המון תודה, אנחנו היינו טוסו לי מהעיניים, הפודקאסט שמחפש את מה שאתם רוצים, לא נישה, לא התרכזות, לא התמקדות, כאילו אנטיתזה מוחלטת של פודקאסטים בעולם. אם אהבתם את מה ששמעתם, עזרו לנו להפיץ את הבשורה. הקשיבו, דרגו, שתפו, וכל מה שצריך. אני מזכיר שהפודקאסט הזה ממומן ונעזר על ידי חברינו, שלא דורשים דבר מהראל חברה לביטוח, שיצאו באמת מעל ומעבר, וכל מה שנשאר לנו זה להגיד, תהנו, תתכננו, וטוסו לי מהעיניים.